שלום וברכה לכולם. אם יש למישהו או למישהי במחילה גדולה איזושהי תלונה או בעיה עם סימני הזקנה שכולנו נפגשים איתם בצורה כזו או אחרת בשלב כזה או אחר של החיים, הוא צריך לבוא בטרוניה, בתלונה לא פחות ולא אחר מאשר לאברהם אבין. אשר בפרשת השבוע שלנו, פרשת חיי שרה, בפעם הראשונה בתורה ובכל התנ"ך כולו מופיע המושג זקנה, ואברהם זקן בא בימים. ועל פי זה לומד המדרש שאברהם אבינו הוא עצמו ביקש את סימני הזקנה שיבואו עליו. ולמה מבקש את זה אברהם אבינו? כי הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, אדם ובנו נכנסים יחד לאיזה מקום ואנשים מתבלבלים, יש חוסר צדק, יש איזשהו עיוות מוסרי בזה שלא יודעים את מי לכבד, בפני מי לעמוד, למי לתת ראשון מקום לשבת וכן הלאה. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא שהוא יאתר את אברהם אבינו בסימני הזקנה. והיום אנחנו בלשון המעטה מסתכלים על הדברים קצת אחרת, מנסים לברוח מסימני הזקנה הללו, ויש דרכים רבות איך לעשות את זה בדור המתקדם ובטכנולוגיה של ימינו. אבל אולי יש כאן אמירה, יש פה קריאה לכולנו קצת יותר להכיל ולקבל את הסימנים האלה, את מה שאנחנו. אם אנחנו נדע מי אנחנו, אם אנחנו נראה בזה דווקא איזשהו משהו שמכבד, שיש לו סיבה למה הוא בא לעולם, אולי הדבר גם יחלחל בעזרת השם לדורות הבאים. וככה הכבוד הראוי לאנשים הוותיקים, לאנשים המנוסים, לאנשים שעברו כברת דרך, לאנשים שבנו פה את העולם ואת כל מה שיש פה כדי שהדורות הבאים יוכלו לייצר יותר, אולי הכבוד הראוי יגיע גם אליהם. שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.